אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם ביום עשות. אדוני אלוהים ארץ ושמיים וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה, ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה, וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח ויפף נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה, ויטח אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר, ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, והיה לארבעה ראשים, שם אחד פישון הוא הסובב את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב וזהב הארץ היא טוב, שם הבדולח ואבן השוהם, ושם הנער השני גיחון הוא הסובב את כל ארץ כוש, ושם הנער השלישי חידקר הוא ההולך קדמה אשור, והנער הרביעי ופרת. ויקח אדוני אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ויאמר אדוני אלוהים לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. וייצר אדוני אלוהים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל
אשר יקרא לו האדם. נפש חיה הוא שמו.